שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כמו מסר האסטרולוגיה השבועי. פה אני מדברת על מה שמתרחש בשמיים ומשפיע עלינו בני ובנות כל המזלות. אני כאן עם פילטר מדהים של אינסטגרם, שאני רק מראה לכם מה הוא עושה, אבל אין לי כוח לצלם את כל הוידאו הזה עם האינסטגרם הזה, אז הנה אני, ככה אני נראית במציאות. אז הנה ככה אני נראית באמת, בלי וידאו פילטרים. אבל נכון שזה אדיר הוידאו הפילטרים האלה, פשוט עושים עבודה שם באינסטגרם, אבל אני מעדיפה את האמת. האמת הלא מושלמת, לא מושלמת. אין מה לעשות. האמת הלא מושלמת, יש בה משהו יותר יפה ואמיתי בשלמות הזאת. השלמות שאנחנו רוצות להאמין לה. השלמות שאנחנו מתגעגעות אליה, אבל שבחיים לא פגשנו אותה. מאז שנולדנו מרחם אמנו, לא פגשנו בה, ועדיין אנחנו זוכרות ואורגות אליה כל ימי חיינו. אבל איך אומר אריה כהן, המשורר הנדיר, הסדק, דרכו נכנס האור. הפעם, בוא נגיד, מהשלישי רביעי, ככה נדבר עוד על הליקוי, אבל מי שרוצה לראות יותר פרטים על ליקוי שמש שמתרחש ברביעי לחודש, לפנות לסרטון הקודם. ונדבר בעצם עד, בוא נאמר, 15 לדצמבר. אז מה קורה אצלנו בשמיים? השלישי לחודש, הרביעי לחודש, הם ימים חזקים, סוערים אנרגטית, עוצמתיים, קסומים, ימים של שינויים גדולים. ימים שמה שנטבע עכשיו ישפיע לטווח ארוך, אפילו 6 חודשים קדימה. ברביעי יש לנו את הליקוי ב-12 מעלות של מזל קשת, ליקוי שנמצא בעבודה משותפת עם מרקורי, עם שבתאי, עם נפטון. יש לא מעט אנרגיה בשמיים של הגזמה, אנרגיה שאומרת מערכת הערכים, ההסתכלות, התובנות, הדרך שבה הסתכלנו על העולם עד עכשיו, האמת שהדריכה את רגלינו לא הייתה מדויקת, ואנחנו צריכות לדייק אותה, אנחנו הגזמנו. ויש איזשהו צורך גם בלקיחת אחריות אישית עם שבתאי שם, אל מול הטבע, נפטון. והתובנות שלנו, מרקורי, אמורות לספק לנו מערכת אמונות וערכים, אידיאולוגיה, ואפשר לומר אפילו פילוסופיה, שתדריך את רגלינו בצורה הרבה יותר מודעת לזה שאנחנו כאן כל אחד אור קטן, כמאמר החג, אבל ביחד אנחנו אור איתן. וטביעת הרגל האקולוגית של כל אחת ואחת מאיתנו משנה, הבחירות הקטנות ביום יום שלנו משנות. אנחנו הטיפות שמרכיבות את האוקיינוס. ואחריות אישית או קבוצתית, חברתית, היא חלק מהעידן הזה, היא חלק מהעידן החדש הזה. שבו האנשים העוצמתיים ביותר יהיו אלה עם הקהילה העוצמתית והמגוונת ביותר, ולא אלו עם הכי הרבה כסף בבנק. אז הרביעי לחודש הוא גם זמן מצוין לתקסים. הרביעי לחודש הוא זמן מצוין לחשב את צעדינו קדימה בצורה פילוסופית, בכלל, כל הימים האחרונים, בגלל גם הקזיני שהיה לפני מספר ימים. החמישי לחודש עצמו הוא יום טוב, וכך גם השישי לחודש. יש המון אנרגיה בשמיים, כוכב האנרגיה הזכרית, הוא שמש משה לפלוטו, הטרנספורמטור, העוצמתי, זה שמבקש מאיתנו למצוא עוצמה כרגע בפנים ולא בחוץ. השמיים רוגשים, אנחנו לקראת בעצם מרובה נוסף בין שבתאי ואורנוס. אנחנו לקראת זמן בשביעי לחודש, יום אחרי, שבו מרקורי, כוכב התקשורת, עומד שוב פעם במרובה לנפטון, כוכב האשליות והרוחניות, ובעצם יש איזושהי הטלת ספק באמת, הטלת ספק במידע, תיאוריות קונספירציה ומידע שקרי וכוזב יכולים לעלות עוד פעם.
ואנשים יכולים להתנהג בצורה קיצונית בזמן הזה, כאילו, יותר להיזהר גם בעצמנו וגם בכבישים ובאופן כללי ברחוב. בשמיני לחודש, כוכב האנרגיה הזכרית מאדים עומד במרובה ליופיטר במדויק, והמרובה הזה הוא מורגש לאורך כל השבוע, ולכן דברתי על התנהגויות קיצוניות. ובכלל, זמן שבו אנחנו מבינות איפה אנחנו מגזימות, איפה צריך להיות יותר מלאי טקט, יותר מלאי רגישות ואינטליגנציה רגשית. צריך להיזהר לו לסבול משלשול ורבלי בזמן הזה. לא לומר דברים שאנחנו מצטערות עליהם. ולא להיות ישירות מדי. כלומר, יש פה איזושהי, באנגלית קוראים לזה boldness, תעוזה, שיכולה לשחק לטובתנו אם אנחנו מתנהלות בצורה טובה, אמיתית, חכמה ורגישה. להיזהר מהגזמות, בקיצור. התשיעי לחודש, יום כיפי בשמיים עד הערב, בערב הוא יותר קונפליקטואלי מבחינה רגשית. העשירי לחודש בסדר, במיוחד כדי להכניס דברים חדשים. ב-11 לחודש השמיים מפוצצים, קורים כל מיני דברים שהעיקר שבהם הוא שוונוס נצמדת בדיוק לפלוטו. שוב, השפעה שאנחנו מרגישות לאורך כל השבוע. טרנספורמציה במערכות היחסים שלנו עם עצמנו, טרנספורמציה במערכת היחסים שלנו עם אנשים אחרים, וטרנספורמציה במערכת היחסים שלנו עם מה שמביא לנו כסף וערך בחיים שלנו. כלומר, כרגע יכולים להיות שינויים בכל הנושא הזה של עבודה, קריירה והכנסה, ושינויים בתקווה טובים יותר, במיוחד עם רקימה של שיתופי פעולה. יכולים להירקם יחסים אינטימיים חדשים כיפים, או אפילו יחסים שקיימים יכולים להיות אינטימיים יותר וכיפים יותר במובן הזה. בסך הכל זמן עוצמתי, זמן שבו רעיונות חדשים בנושאים האלה יכולים לצוץ, איך להעמיק ולשדרג את מערכת היחסים שלי עם עצמי, עם כסף ועם אנשים אחרים בחיים. בטח זמן לפגישות מעניינות ולשיחות נפש ומפגשים עמוקים. צריך לשים לב לגבולות, כמו, או יותר מבזמנים אחרים, בוא נאמר, אנחנו עלולות להיות טוטליות מדי. ובאותו יום גם מרקורי כוכב התקשורת במשושה ליופיטר, המורה הגדול. זה זמן של רעיונות גדולים, זה זמן של השראה, זה זמן של תקשורת יותר טובה וחשיבה יותר מהירה, חשיבה פילוסופית, חשיבה שבעצם מרחיבה את אופקנו. 12 לחודש, השמש תעמוד בדיוק במרובה לנפטון, שוב השפעה שאנחנו מרגישים לאורך כל השבוע ומצטרפת ככה לה מרק הזה שאנחנו חיות בתוכו. זמן שבו אנחנו יכולות להרגיש קצת ליטרגיות, קצת כמו החיים הם לא מה שהבטיחו לנו בברושור, ובא לנו לנוח, בא לנו קצת להיות בטבע, בא לנו לראות איזה סרט טוב. Take it easy בזמנים ההם, בזמנים ההם, בזמנים האלו, ה-12 לחודש. וזה די הגיוני שאחרי כל האנרגיה הזאת שיש לנו בשמיים, הגיע הזמן שאומר, רגע, אולי ננוח קצת, אולי זה קצת הציף אותנו. ה-13 לחודש, יום בסדר, לא להיות טוטליים או אובססיביים בערב. 14 לחודש, בסך הכל, אין לי מה להגיד עליו, יום די טוב לתקשורת. 15 לחודש, כבר יום הרבה יותר קונפליקטואלי מבחינה רגשית. לא יום טוב להעלות גם נושאים קשים בעבודה או בבית. ואנחנו ממש מתקרבות אל הנסיגה של ונוס ב-19 לחודש, עמוק בתוך הצל של הנסיגה הזאת, נדבר יותר בפעם הבאה. אני רוצה להזכיר שנפתחת קבוצת מתחילות, נפתחת קבוצת מתקדמות, גם פרונטלית, גם בזום. ליצור איתי קשר בבקשה, טלפונית, כדי להירשם. אני רוצה להודות לכולכם וכולכן, שאתם צופות וצופים, מגיבות ומגיבים, משתפות ומשתפים, זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. Keep it real. קניה פיילר, להתראות.
והפעם